שלום אסף חפץ. שלום ובוקר טוב. בוקר אור. אנחנו סיכמנו שאנחנו נשוחח על הקריירה שלך מלידתך ועד אחרי שסיימת את הקריירה במשטרה. אז בוא נתחיל מההתחלה, את הילדות, את הנערות, גיוס לצה"ל, והכל כמובן בפירוט, ויש לנו מספיק זמן, אז בבקשה. כן, אני יליד 18 לדצמבר 1944. נולדתי בקיבוץ כפר מנחם, יותר נכון ברחובות בבית הילדות, אבל גדלתי והתחנכתי בקיבוץ כפר מנחם. הוריי ילידי פולין, מתנועת השומר הצעיר, עלו לארץ ב-1932 להקים את קיבוץ אמריקן קריט, ואחרי זה היה כפר מנחם. ולמעשה אני נולדתי כבן שני להורים שלי, האח הגדול שלי קוראים לו יובל. למעשה גדלתי והתחנכתי בחינוך המשותף. המגורים הם לא בבית ההורים אלא בחינוך המשותף בגני ילדים, אחרי זה בבית ספר העממי, כן העממי, ואחרי זה במוסד בתיכון. ולמעשה הייתה לי ילדות מאושרת. אני לא זוכר בעיות או טראומות מהחינוך המשותף, מה שאני רואה שעולה בתוכניות כאלה אחרות, הילדים שהיו בחינוך המשותף. הייתה לי ילדות מאושרת, המון פעילות. כשהגעתי לתיכון גם הצטרף נושא של העבודה, אהבתי מאוד לעבוד בדיר, בחליבה, ברפת. הייתי עסוק בשעתיים ביום. רגע, יש לי שאלה אליך. כשהיית בן 5, התחוללה מלחמת העצמאות, ובאזור שלכם היה פעילות. אתה זוכר משהו מזה? נכון, בהחלט. מה אתה זוכר? אני זוכר את יום העצמאות, אני זוכר את אולי הזיכרון הראשון שלי בחיים, זה הפינוי שלי מהקיבוץ. נפרדתי מאימא שלי, באה לצד שמאל של המכונית, ואני עולה, אני קצת מתרגש, אבל אנחנו נוסעים למקום שנקרא אדר ה-200, ושם אני שואל משהו מסביבות חצי שנה, שנה, ולאחר מכן כמובן חוזר לקיבוץ וממשיך בילדות. נגיד, אצלכם בקיבוץ בכפר מנחם היה אישיות מודיעינית בחירה שהיה גם ב... מלחמת האזרחים בספרד. נכון, דוד קרון. נו, השפיע עליך דוד קרון, הוא בטח היה ככה איזה גיבור בקיבוץ, לא? בהחלט, דוד קרון היה בקשר איתי, בעיקר אחרי שהתגייסתי לצבא ונהייתי מפקד. כל פעם שהייתי מגיע לקיבוץ, היינו משוחחים, הוא היה שואל אותי, הייתי מדבר איתו, ובהחלט היה אישיות שהתעניינה בקריירה שלי לכל אורכה. אני כמובן ממשיך בתיכון. התיכון, אני עושה אותו במוסד בכפר מנחם. אנחנו היינו אולי השנתון השני במוסד, בקיבוץ. ואני זוכר רק שעסקנו הרבה, אני אישית עסקתי הרבה בספורט, עסקתי בכדורסל, עסקתי באתלטיקה, הייתי מאוד פעיל. אני זוכר שאתה יודע, בקיבוץ כל אחד צריך לנגן על כלי מסוים. אני, או בחרו לי את המנדולינה. מנדולינה זה כלי שאתה פורט בו, ואני זוכר שהגעתי למצב של שמיניות, עזבתי לכדורסל, וראיתי ששם כישורי יותר מתאימים, והייתי משחק כדורסל, כולל בליגה,
ואני זוכר שזה משחק שהצטיינתי בו כקלאי מהצד, מטווחים בינוניים, אבל בעיקרון עסקתי בספורט, אתלטיקה, קפיצה לרוחק, קפיצה לגובה, הייתי מאוד פעיל, וזה נושא שמאפיין אותי דרך אגב עד היום. אני עוסק הרבה בפעילות ספורט. אני זוכר גם בילדות שהיינו יוצאים למסעות, לטיולים של התנועה מים לים, עם תרמילים על הגב. זה בהחלט גורמים שחיסנו אותי וחישלו אותי לקראת הבאות. אלי, אבל החינוך בשומר הצעיר היה חינוך, מה שקוראים היום שמאלני, ככה בעד ברית המועצות, וככה ביקורת על בן גוריון ושנאה למנחם בגין. אתה זוכר את הדברים האלה? בהחלט. לא כל כך קיצוני כמו שאתה מדבר, אבל בעיקרון כן. אהדה גדולה מאוד לברית המועצות, סטלין היה גיבור לאומי, אני זוכר את היום שהוא נפטר, איזה אבל השתלט על הקיבוץ, אבל באמת זה היה מהמאפיינים של השומר הצעיר, ואנחנו בהחלט כילדים ספגנו את את הלך הרוח הזה, או את הגישה הזאת. נשאר לך משהו באידיאולוגיה הזאת? לא, אני בעיקרון לא ימני, בקיצור. אתה לא ימני? לא. כן. טוב, אז משהו נשאר בכל זאת. בהחלט. אני בהחלט יציר של השמאל בישראל, אבל מה שנקרא שמאל במרכז. אתה חלק מהשבט הלבן. כן. טוב, אז הנה התגייסת. כן, בקיצור, אני מתגייס, צריך לזכור שבכפר מנחם באותה תקופה היה דוד אלעזר, דאדום, שהוא ישב בקיבוץ עם אשתו והילדים, והוא מאוד השפיע בעיקר על המחזור שלפניי או שמעליי להתגייס לשריון. והרבה מהכיתה שמעליי התגייסו לשריון, והם בחור שאולי אתה מכיר את השם שלו, יוסר יודוביץ', אבל אני דווקא אמרתי, אני אלך לצנחנים, הייתי בכושר טוב, במצב גופני, יכולת וכוח, אמרתי, אני אלך לצנחנים. למה דאדו גר אצלכם? מה הוא היה? באותו זמן. מי? דאדו. דאדו היה אז מפקד גיסות השריון. הוא גר בכפר מנחם. אז אתה התגייסת, באיזה שנה התגייסת? אני התגייסתי באוגוסט 1962. כן. ועוד לפני זה גמלה אצלי ההחלטה להתגייס לצנחנים. לא סיירות ולא 269, סיירת מטכ"ל כמו שהיה אז. אני הייתי יותר צנוע בדרישות שלי מעצמי, ואמרתי, אני אתגייס לצנחנים. ואכן, אני מגיע לגדוד 890 בבית ליד, כטירון צעיר לפלוגה ג' של יוסקה קולר. הממם שלי הוא אסא קדמוני, כן, הידוע, גיבור ישראל לשעבר. מי המגד? המגד היה אז אריק. אריק רגב. אריק רגב. כן. ופתאום אנחנו מתחילים טירונות קשוחה, כמו שאז הייתה ידועה, טירונות עם הרבה טרטורים, עם מסעות, עם סתרות קשות, אבל אני מהר מאוד מוצא את עצמי שאני אחד החיילים הטובים, אני עם כושר גופני מצוין, עם הבנה של לא הייתי בשדה הקרב, אבל שדה הלחימה, ללא ספק הייתי אחד החיילים הטובים במחלקה ובטח בפלוגה, ו אלי, הממקף היה אסא קדמוני. לא, הממם. איזה טיפוס הוא היה? הרי הוא היה בסך הכל בסוף
חולה מניה דפרסיבית או משהו, או סכיזופרניה פרנואידית, והוא נפטר הרי כחולה נפש. איזה מין קצין הוא היה? הוא היה פרפקציוניסט, קצין שדרש מאיתנו ורצה, היה כל הזמן מוכרח להיות הממם עם המחלקה הכי טובה, עם היכולת הכי גדולה בפלוגה, ואני חושב שבאיזשהו מקום, אבל פי שלא היו לו מתחרים לא פשוטים. היה גדי מנלה באותו זמן, לא? לא, גדי מנלה בכלל גדל בגדוד 50, לא היה בכלל קשור, אני נפגש איתו בשלב יותר מאוחר במרדפים, בביקה, אולי נגיע את זה יותר מאוחר. כן. אבל אני בהחלט גם במסעות וגם באימונים, וגם בפיקוד על חוליות, על תפקוד בשטח, אני בהחלט חש שיש לי יכולת, כלומר, זה הנושא של שולף חרב בהחלט מתאים לי. וזה מלווה אותי גם בהמשך, שאני מחליט באמת להישאר בקבע, אבל זה לאחר מכן. כן. אנחנו מסיימים את הטירונות, עוברים לאימון מתקדם ואימון קורס מקים, ומסיימים קורס מקים מסעות ארוכים וקשים, ואני מגיע לקורס קצינים. קורס קצינים אז היה במחנה סירקין, ואני מגיע ל... תגיד לי, יש לי לך שאלה אישית. הרי אני באותו זמן הייתי במילואים, בצנחנים, כהיסטוריון של הצנחנים. יצא לנו, שמעת עליי, יצא לנו להיפגש, אני גם פרסמתי את אלון הצנחן, נתקלת בכל הדברים האלה. אני זוכר שהשם שלך היה ידוע, אני לא זוכר מאיזה שלב בדיוק, אני לא זוכר את האלון הזה או זה, אבל אני זוכר את השם שלך, ואני זוכר שהיית איפשהו בעורף שם. גם מדי פעם היו מביאים אותי לתת, נגיד, הרצאות לטירונים, לא נפגשנו אישית. אני חושב שלא, כן, כמו לא שאני זוכר לא. אוקיי. אז הנה הגעת לבה"ד 1. בקיצור, אני מגיע לבה"ד 1, המ"פ שלנו הוא פואד. פואד. כן, בן אליעזר, הוא היה המ"פ של הפלוגה. אני זוכר שהיה שם בראשי גם. איך היה זוכר את השם? השם אומר לי, אבל... הרש"י שהיה בפרשה, הוא היה מפקד שם בפרשה של, נו, בכנרת שם, בתל מוטילה. כן. היה מפקד אחד הכוחות. כן. איך היה פואד? איך היה פואד? תראה, הוא פחות השפיע. מי שהיה יותר קרוב אליי זה היה יעקב בן יעקב, מה שנקרא דאבל ג'ק. אתה זוכר שם כזה? הוא היה מ"מ שלי. היה מפקד המחלקה, והוא מאוד התפעל, אני זוכר, מהיכולות שלי, בעיקר בנושא של הניווט. היכולת התמצאות שלי בשטח, יכולת הניווט בלילה, שמירת כיוונים, יכולת הובלת כוח בלילה. הוא, אני זוכר, מאוד התרשם מזה, איתי במחלקה. נמצא בחור דרוזי בשם הייל סלח, שהיום הוא גר במרר, הוא סיים כיתת אלוף בצבא, דרוזי מאוד חכם, שמבין את שדות הקרב, ולמדתי ממנו הרבה מאוד, תוך כדי הקורס. אני מתייעץ איתו. אני חושב שראיינתי אותו, הוא גם נדמה לי כתב ספר שירים או משהו, לא? זה לא אותו... זה אני לא זוכר שהוא כתב ספר שירים. יותר מאוחר, יותר מאוחר הוא פרסם. זה יכול להיות, אני לא יודע את זה, אבל נפגשתי איתו לפני איזה שנתיים, ביקרתי אצלו בבית, אבל הוא בהחלט השפיע עליי, הייתה לו הבנה של שדה הקרב, הבנה טקטית, והוא בהחלט
היה מבחינתי אחד שאפשר להתייעץ איתו בשאלות של טקטיקה וטיפול בבעיות של שדה הקרב. תגיד לי, קורסים אם בכלל, כמו שאתה רואה את זה היום בפרספקטיבה, הקורס היה קורס ברמה גבוהה, בינונית, נמוכה, איך קורס הקצינים היה? אני חושב שהוא מילא את הצרכים, או את ה... היו בו את הנושאים שהכינו אותי להיות קצין. ואני בהחלט, אני חושב שהוא תרם לי בהחלט לעיצוב שלי, בעיקר הראשוני, כקצין, כמפקד וקצין צעיר. בקיצור, אני מסיים קורס קצינים, אני חושב שהמצטיין המחלקתי היה עיל סלח, אני גמרתי משהו כמו א' ב', הייתי בהחלט אחד החניכים הטובים, ואני חוזר לגדוד 890, אז עוד לא היה גדוד 202, אני חוזר להיות קצין בפלוגה של חייקה גיורא, שהיא כבר בשלב של קורס המאקים. עכשיו, נדמה לי שאז צורי היה המגד, לא? נכון. כשאתה חזרת, צורי היה המגד. אז אני חזרתי כבר, צורי היה המגד. ועמוס נאמן היה סמגד. נכון מאוד. וואי, יש לך זיכרון טוב. טוב, עמוס בקיצור, נאמן היה מ"פ שלי. יפה. אני קצין בפלוגה הזאת. כן. אבל אני חושב לקראת נובמבר 64, אהוד שני, זיכרונו לברכה, מהפנימיה, הוא מתמנה לממפה מאוד צעיר של הפלוגה, ואני קצין בסגל שלו. אהוד שני היה איש מאוד פרפקציוניסט, אבל בראייה לאחור, שאני מנתח בחור כזה צעיר ברמות כאלה גבוהות, אני... בהחלט לא נתקלתי, בטח לפני וגם אחרי, הוא מהדור של אמנון ליפקין ומתן וילנאי שהגיעו מהפנימיה, הגיעו אלינו כממקפים, הלכו לקורס קצינים וחזרו איזה חצי שנה לפנינו, והוא למעשה, אחרי תקופה די קצרה של ממם, הוא מונה לממפה של פלוגת נובמבר 64, ואני אצלו קצין סדרות, תקופה של התקופה הראשונית בגדוד, לימוד הנשק, עיצוב הפלוגה. ואני לאחר תקופה מסוימת מתמנה גם לסמך ממפי, ממם וסמך ממפי, ו לקראת... תגיד לי, איך היה צורי? אתה נתקלת בצורי בתור מגד? כמובן, מה זה? איך הוא היה? הרי צורי שונה מכל קצין שהיה בצהל אי פעם. אני חושב שהוא גאון. בהשאלה, כן, הוא גאון טקטי, ותכף אני אדבר עליו, כי הוא, יש לו חלק גדול מאוד בעיצוב ההיסטוריה שלי. כן. בקיצור, אני לקראת אוגוסט 65, ממנה אותי צורי לממפי. עכשיו אני ממפי, ממונה באוגוסט 65, אני בן 28 חודשים. זה צעיר מדי. אבל מכיוון שבאותה תקופה הוקם גדוד 202, היו צריכים פי 2 ממפיים לפקד על הפלוגות, ואני הייתי בדיוק באותה תקופה, כנראה נחשבתי על ידי צורי כקצין עם פוטנציאל מתאים, והוא ממנה אותי ללא היסוס. אני שאלתי אותו כמה שנים אחרי זה, תגיד לי, אתה לא... הוא אומר לי, תשמע, אני סימנתי אותך כבר הרבה לפני זה. הוא ראה אותי בתרגילים גדודיים, באירועים כאלה אחרים בגדוד, והוא סימן אותי כפוטנציאל למ"פ,
ולמעשה אני מגייס את פלוגת אוגוסט 1962, שבמקביל אליי מגייס מתן וילנאי את הפלוגה ב-202, ולמעשה אנחנו פועלים... רגע, מה פתאום? אוגוסט לא 60, אוגוסט 65. לא, כן, אתה צודק, אוגוסט 65, אני טעיתי. תגיד לי, אבל יש לכם שם את פשיטת קלקיליה יש לכם, עם ליל הבארות. כן, זה... אז זהו, זה, אני לא זוכר בדיוק באיזה שנה זה, אבל באמת שהיא הייתה שם. 65, נסמוך עליו. אז זהו, תראה, בקלקיליה כבר היה מגד דוד... לא, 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 בקלקיליה היה צורי. 100% היה צורי. אז אני לא, אז אני לא, לא זוכר בדיוק. היה באותו לילה שפיחוטקה הלך לג'נין, וצורי הלך עם הכוח של הגדוד לקלקיליה. אני זוכר שאני הייתי בכוח של דוד ביטון, כן. או כקצין או כבר ממפה, אני לא זוכר ב... מה אתה זוכר, זה נקרא ליל הבארות, שהייתם צריכים שם לפוצץ בארות. נכון, בדיוק, אני הייתי בכוח שפיצץ אחד הבארות. נו, תספר בפרטים, מה היה הפשיטה הזאת ב-65? זה היה פעולת הגמול על אירועים שאני לא זוכר בדיוק את תוכנם, אבל אני הייתי באיזה באר שהונח, אנחנו מטען של מטען גדול, אני זוכר שדוד שהיה מגד והיה איתי בכוח. איזה דוד? דוד ביטון. אבל אמרנו שצורי היה מגד באותו זמן. אז זהו, אני לא זוכר שצורי אז היה מגד, אני חושב שכבר אז הוא התחלף. רגע, יכול להיות שדוד ביטון פיקד באמת על הכוח שלך, אבל לא כמגד. יכול להיות. אז מה היה? בקיצור, אנחנו מגיעים לבאר, מכניסים מטען, נסוגים, ואני זוכר שנסוגונו קצת מאוחר מדי, או לא מספיק היה טווח ההשעיה. אני זוכר פיצוץ גדול והרבה הרבה אבנים שעפות באוויר ונופלות בינינו. באיזשהו מקום קצת תכנון או ביצוע לא כל כך מדויק של מין אירוע כזה, אבל אני זוכר שאנחנו נסוגים, ומבחינתי האירוע הזה לא היה קשור בעוד נושאים אחרים. כן. בואו נחזור לפלוגה. אני מגייס את הפלוגה, ובאותה תקופה ממפה היה מגייס את הפלוגה ומוביל אותה עד סיום קורס מקים, זאת אומרת טירונות, אימון מתקדם, קורס מקים, הכל לבד. אין עוד בית ספר לבית ספר חטיבתי שאחרי זה היה בסנור ופיקדתי עליו. אין כמעט ליווי של הגדוד. אתה ממפה לבד עם הפלוגה שלך, יוצא לסדרות, אחרי על הכל, על כל נושא של המנהלות, על התדרוך, על האימונים, על המשמעת, הכל מתרכז אצל אדם אחד, שאם הוא טוב זה מצליח, ואם הוא לא טוב, הפלוגה פחות טובה ופחות מצליח. השיטה תוקנה בהמשך על ידי זה שהוא קם, בית ספר חטיבתי בסנור, נקרא בח 35, והיום הוא בשומריה באזור קיבוץ להב. זה לטירונות, בית ספר לטירונות. נכון, בית ספר לטירונות, אולי גם אימון מתקדם. כן. אבל אז למעשה מפי, היה עושה את הכל לבד, זה שיטה שאני חושב שהיא לא טובה, אבל היא, מי שמצליח בה, אותי למשל, זה בנה לא רק כמ"פ, זה בנה אותי גם בהמשך כקצין שחייב לחשוב בעצמו, לדאוג להכל. בקיצור, יצר דמות או יכולות של מפקד שמסוגל לפעול באופן עצמאי. וזה בהחלט תרם לעיצוב שלי בהמשך. בקיצור, פלוגה משתתפת באימון חטיבתי בשדה אברהם,
באזור של של באזור הערבה, באזור חצבה, ותרגילים פלוגתיים עם זחלמים ממונעים, ואני רק זוכר, אני לא זוכר, אני זוכר טוב מאוד, שבסיומו של האימון הזה, הפלוגה שלי נבחרת על ידי רפול ולא אחר, רפול היה אז המחת, לפלוגה המצטיינת החטיבתית. עכשיו, באותה תקופה מתן היה מ"פ המקביל אליי, אמנון ליפקין, היו שם קצינים בעלי שיעור קומה, אבל הפלוגה שלי נבחרה על ידי המחת לפלוגה מצטיינת. אני זוכר את המעמד הזה שהוא קורא לי, נותן לי איזה מגן ואני מפיל אותו, אבל היה אירוע, זה הייתה פלוגה מצוינת שעד היום אנחנו בקשר אחד עם השני, נפגשים כל יום עצמאות, ובהחלט שומרים על, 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 על קשרים. בכלל, השירות בצנחנים מתאפיין בקשר הדוק עם הלוחמים, עם הקצונה שלה. החוויות המשותפות והאתגרים, גם אם לא היו מלחמות, הן בהחלט מגבשות את הגוף הזה לכלל יכולת לחימה וערבות הדדית ויכולות שבסופו של דבר משרתות את הגוף הזה גם בשדה הקרב. כלומר, הנאמנות שלך, המוכנות שלך להקריב את עצמך למען המשימה, למעשה נבנית תוך כדי האימונים ותוך כדי החוויות המשותפות דרך האימונים הקשים. אבל אני זוכר מי שהיה אז באמת המג"ד, זה היה דוד ביטון. דוד ביטון, הוא בשלב מסוים עוזב את הגדוד גם כתוצאה מחוסר התאמה, ומי שמחליף אותו זה יאיר טלצור, שלמעשה לוקח את הגדוד גם למלחמת ששת הימים. אז בוא רגע, בוא נעשה עצירה פה ונתחיל עם יאיר טלצור בשיחה בחלק השני. אז רק בוא נעשה עצירה. טוב, אנחנו הגענו בחלק הראשון נוסף לזה שיאיר טלצור מונה למג"ד גדוד 890, והוא הביא אתכם למלחמת ששת הימים. אז בוא תספר את איך זה התפתח. כן. אז זהו, אני חושב לפני מלחמת ששת הימים. היה לכם פעולת סמוע. לא, אני לא מדבר על זה. סמוע אני לא הייתי בכלל מגויס, הייתי אז משוחרר, אבל בוא נדבר על סוף תקופת הממפאים שלי, הממפאיות שלי, כן. יאיר טנצור המגד, ואנחנו מתכוננים לחדירות, הייתי חלק מחדירה, ממספר חדירות שהיו אז באזור הערבה, שלדעתי רפול יזם אותם, או הפיקוד יזם אותם, על מנת קצת להכניס עניין, וניסיון קרבי ללקוחות בחדירות לעבר הגבול הירדני. אני הייתי בכוח של משהו כמו 12-13 אנשים שבעיקרם היה מהסגל של הפלוגה שלי, והמשימה הייתה להגיע למשטרת ג'רנדל, שהיא משהו בסביבות 3-4 קילומטר מהגבול, להתקרב למשטרה, לצלם אותה ולחזור. לצורך הצילום צורף אליי לקוח, בחור מרוחמה, שהוא היה צלם ביחידת המודיעין בחטיבה, ואנחנו מתקדמים לעבר המשטרה. אני מאתר את המשטרה קילומטר לפניה, ואני עושה איגוף
מימין על מנת לבוא אליה באגף שלה, ומתחיל לעלות על הגבעות שהם, המשטרה עצמה הייתה על גבעונת של איזה, דעתי 50-60 מטר גובה. ואנחנו מתמקמים לצילום. אחרי כמה דקות שהמצלמה עובדת, אני מבחין בחשיכה שתי דמויות שמתקרבות מולי, ואני שומע, אני זוכר כמו היום, פנים, תלתה, מדברים ביניהם, שניים, שלושה, הם כנראה הבחינו בכוח, והם נסוגים. לא הייתה פתיחה באש, לא מצידם ולא מצידי. אני מבין שהכוח התגלה. רגע, אתה היית מפקד, היית מפקד החדירה הזאת? אני הייתי מפקד החדירה הזאת. כן. אני מתכנן לרדת בחזרה לאזור השטח הפתוח, לעקוף ולהגיע למשטרה מצפון ולמלות את המשימה שזה צילום המשטרה. תוך כדי זה שאני מגיע למטה ורוצה את האיגוף, פצצות תאורה ונפתחת אש מצריכי המשטרה. אני חושב שאנחנו במרחק של 300-400 מטר מהמשטרה, אני מבין שהאש לא בדיוק יעילה, אבל פצצות תאורה וירי מסיב של מקלעים, אנחנו, אני נותן פקודה שאף אחד לא יורה, אני זוכר, לא לראות, כדי לא להשאיר סימנים בשטח, תרמילים או משהו, דברים כאלה, ואנחנו פותחים בריצה לכיוון הגבול. אנחנו מתרחקים מהמשטרה ונכנסים לתנועה יותר סדורה, ואני מתחיל לנסות ליצור קשר עם המגד יאיר טלצור ולהגיד לו שנתקלנו ואני בדרך לחזרה לגדוד, ואז המכשיר קשר לא עובד, אין בדיוק קשר. במשך לדעתי לפחות חצי שעה, שעה, לא היה קשר. יאיר טלצור שרואה מה שקורה ומבין שיש שם איזה תקרית, רואה פצצות תאורה, רקטות באוויר, וחושב שאנחנו באיזשהו בעיה. אני לא מצליח להדכן אותו שאנחנו בנסיגה, בלי פצועים, בלי שום דבר. והוא למעשה מבין שיש בעיה ומתחיל לקדם כוחות פנימה על מנת לחלץ אותנו. כל האירוע הזה יוצר תקרית לא קטנה, שבסופה אני מתחבר עם כוח החילוץ כבר בדעתי בסביבות הגבול, והתוצאה של האירוע הזה שיש תחקיר בחטיבה בתל נוף, ואני עולה להציג את ההתרחשות של האירוע בתחקיר, ואני מתאר את האירוע וכל מה שתיארתי לך עכשיו, ובסוף אני חושב רפול, או כן רפול, שואל האם מישהו ירה. אני אמרתי לו, תשמע, אני נתתי פקודה לא לראות, אבל אם מישהו ירה, שיעלה ויגיד. אף אחד לא עלה, אבל מסתבר שהצלם, שהוא לא היה בסגל שלי, הוא היה איש נפרד, הוא כנראה הסתובב וירה צרור מהאוזי שלו לכיוון המשטרה, שאין לזה, אין לזה שום משמעות. אני לא ידעתי מזה והייתי בקדמת הכוח, מוביל את הכוח לכיוון הגבול. אבל לא שמעת יריות באותו זמן בלילה? היה יריות מלא מהמשטרה. יש תופת מהמשטרה עלינו. כן. אתה לא יכול להבחין בין היריות שלהם ליריות שלנו. אבל אף אחד לא נפגע. אף אחד לא נפגע. כן. בקיצור, אותו סמל מודיעין, אחרי התחקיר הולך לבוס שלו, שהיה
אמרתי, השם שלו היה מסיירת מטכ"ל, ידוע, נו. ומספר לו שהוא ירה. ואז רפול אומר, שמע, אתם שיקרתם בדיווח, יריתם ולא הודיתם וזה, אמרתי לו, שמע, אני לא ידעתי. והרי אמרתי בתחקיר, אם מישהו ירה, שיגיד. רפול, לפי אופיו, שאחר מסתבר שזה אופי קבוע, משאה אותי מתפקידי. ויאיר טלצור, שהבין שיש פה איזושהי הבנה, מסיר את רוע הגזרה, ואני למעשה חוזר לפקד על על הפלוגה אחרי איזה משהו כמו 24 שעות. אבל פה התחיל איזה סגה שנמשכה אחרי זה עם רפול עוד הרבה זמן, שאני אתאר אותה בהמשך. אני לאחר סיום הפלוגה, כל המסדרים וכל ה... מה שאני רק זוכר, שבסיום הפלוגה עשינו מסע של 120 קילומטר מהגדוד עד הר הארבל באופן רצוף, זה לקח משהו כמו 21 שעות, ולהביא את הפלוגה לרמה שהיא יכולה לעשות מסע כזה, זה לא בהחלטה לעשות מסע, אלא בכל ההכנה של הפלוגה במסעות לפני זה. היה אז תחרות בין הממפ מי יעשה מסעות יותר ארוכים ויותר קשים. המסע של ה-120 קילומטר היה אחד המסעים הארוכים באותה תקופה, ולמעשה ממפ גם לפניי ובעיקר אחריי חיכו את את הסיפור הזה במסעות מאוד ארוכים ורצופים. אני זוכר רק שהגענו עם רגליים גמורות, עם כפות רגליים מדממות, אבל סיימנו איזה מסדר סיום שם בעץ בהר הארבל, שאני רק זוכר שלפני שנתיים ראיתי פתאום שהוא נעלם, שאלתי חבר שלי בארבל, מה קרה? אומר, הרוח הפילה אותו וכבר צומח חרוב חדש, אבל זה האנקדוט, היום החרוב הזה מטופל, הוא נראה כבר למרחוק. אבל למעשה אני מסיים את הפלוגה ומשתחרר מהצבא. מתי? ב-1966, כן. לפני מלחמת ששת הימים. אני בקיבוץ, מגיע לענף שקם עכשיו, שהוא הפרדס, הקיבוץ החליט לטעת פרדס גדול של משהו 300 דונם, ההחלטה היא כבר כמה שנים לפני זה, אבל אני, שאני מגיע לענף, ממנים אותי לטפל בהצבת ההשקיה, שעברה ממטרות לצינורות פלסטיק. לטפטפות. טפטפות, בדיוק, ואני מטפל בזה. עוברים איזה כמה חודשים, ואז מגיע אליי לפרדס לא אחר מאשר רפי פלד, שאני מכיר אותו עוד מילדותי, שהוא היה בן מחזור שלי מאזוריה, והתארחתי אצלו בקיבוץ, והוא התארח אצלי. אתה מדבר על מר רפי פלד שהיה במשטרה המפכ"ל. נכון. כן. הוא לפני זה היה בגדוד שדה בשומר הצעיר, מקביל אליי, ומכיוון שאנחנו שנינו מתנועת השומר הצעיר, נפגשנו בטיולים, במפגשים כאלה אחרים של התנועה, ואני הכרתי אותו. הוא הגיע לגדוד 202 והתמנה להיות הקמבץ. הוא נשלח על ידי ברזני, שהכיר אותי עוד בגדוד 890, והוא שולח אותו על מנת לשכנע אותי שאני אקלוט את מחזור נובמבר 1967. וכמובן שהוא מצליח,
אני מבקש מהקיבוץ לחזור לצבא, זאת משימה חשובה. הקיבוץ מאשר לי לתקופה מסוימת, לאחר מכן שזה לא הסתדר, אני בסופו של דבר עזבתי את הקיבוץ כתוצאה מחוסר ההסכמה שלהם שאני אמשיך בקבע, אבל פה למעשה אני נכנס כבר לקבע, או לפני זה כבר נכנסתי לקבע, אבל ממשיך בקבע, ואני למעשה מגייס את פלוגת נובמבר 67 של גדוד 202 שברזן יהיו המגד. אני רק רוצה לחזור רגע למלחמת ששת הימים. תגיד לי, ברזן עם הגד, ונדמה לי יעקב חסדאי סמגד, לא? נכון. כן. לפני זה יש מלחמת ששת הימים, אני אז בקיבוץ משוחרר צעיר. רגע, מה זה לפני זה? הרי כל זה קרה, אתה, ומה בששת הימים, איפה היית? בדיוק, עכשיו אני מדבר על ששת הימים. ששת הימים למעשה לפני שאני מתגייס בחזרה לגייס את פלוגת נובמבר, אני חוזר בחזרה כמה חודשים אחורה, ואני למעשה, מכיוון שאני לא משובץ למילואים, הייתי משוחרר חודש, חודשיים, משהו כזה. אני חובר לכוח ג'יפים בפיקודו, כוח ג'יפים ודולר בפיקודו של דן שומרון ודני וולף. שניהם זיכרונם לברכה. בוא אני אגיד לך, זה נקרא כוח גרנית. נכון, והיינו מסופחים לכוח גרנית בפיקודו של... של גרנית. נכון, אבל הוא היה אצל... בכוח בציר הצפוני. הוא היה בכוח של טליק. בדיוק, בכוח של טליק. כן. כוח גרנית למעשה היה כלל את חטיבה 35, ואנחנו היינו למעשה מין כוח קדמי שכלל ג'יפים וכמה טולרים שעבד באגף הכוח. אני רק זוכר שבאזור של בלוזה, פתח קרב שאנחנו היינו באגף השמאלי שלו, ששם רפול נפצע בראשו ופונה, אבל אני זוכר שאני באגף הג'יפים, באגף השמאלי של הכוח, היותר דרומי, ואנחנו מתקדמים ומגיעים לאזור של ישמעאליה. רגע, קודם כל, היה שם גם שלמה באום, נכון? לא, הוא לא היה אצלנו, הוא היה בכוח אחר. והיה גם דני וולף. נכון, דני וולף היה למעשה יחד איתי בג'יפ לידי. אז בוא, אתה יכול לספר על הקרב הזה? תשמע, מה שאני זוכר שהיינו באגף השמאלי, ולא זוכר, לא זוכר הרבה מזה, לא היינו מעורבים ממש בלחימה, מי שעשה את זה בעיקר הטנקים וכוחות שריון. אבל אני זוכר שאנחנו מגיעים לא לישמעאליה, לקנטרה, היא צפונית מישמעאליה, מגיעים לקנטרה, ואחרי זה אנחנו מגיעים לגשר הפרדה. מי שקיבל את הפיקוד היה דוד עם צורי. במקום רפול? במקום רפול. אני לא זוכר, לא הייתי אז קטן מאוד, ואני לא זוכר את ה... אני רק זוכר שהגענו לגשר הפרדן. ואז תקפו אתכם בסוג מטוסים. נכון, בדיוק. אנחנו נערכים לגשר הפרדן, עם טולרים, עם כוחות חיר, ואז מגיעים מטוסים ותוקפים את הכוח, כמה אנשים נהרגים מהצדדים שלי, אנחנו מתחפרים מהר מאוד. אתה זוכר שם את איציק מורדכי, אתה זוכר שם? לא. כן. לא, ואת סורי, לא. את סורי אתה גם לא זוכר שם. לא. כן. הזיכרונות שלי מאוד קטנים, היו מצומצמים, הייתי בכוח של הג'יפ עם דני וולף, אני זוכר שאחרי זה, למעשה אני חוזר בחזרה, לקיבוץ, ואז אני חוזר לפרדס, ואז מגיע רפי פלד, מגייס אותי, ואנחנו חוזרים בחזרה לגדוד 202 כבר, ברזני המגד,
ואני מגייס את פלוגת נובמבר 67, זה מעשה מצב של חזרה על 1965, אתה מגייס את הפלוגה בבקום ומעביר אותה טירונות, קורס מקי. יש לי ערך השאלה על הגדוד הזה. הגדוד הזה סבל הרבה מאוד אבדות בעלי מונטר. והיו כל מיני דיבורים שהתפקוד של ברזני לא היה מוצלח. אתה זוכר דבר כזה של דיבורים על תפקוד הגדוד? לא. אני לא זוכר דבר כזה, ההפך, אני זוכר שדווקא היה, הדיבורים היה לתפקוד מוצלח, אני צריך לזכור שאני הייתי, אז הייתי בכוח של דני וולף, כוח גרנית, ולא הייתי מעורב, לא הייתי מעורב עם גדוד 202 בלחימה בתוך רצועת עזה, עלי מולטר, אני רק זוכר שהייתי ב... באגפי הכוח, אני צריך שנכנסו לרפיח לדיור. לא, השאלה אם בגדוד, אחר כך דובר על זה, אם היו תחקירים, אתה לא זוכר את הדברים. לא, אני לא הייתי אז בגדוד בכלל. ברור. אני אז לא הייתי בגדוד. חזרתי חזרה לקיבוץ, ובנובמבר אני חוזר אותו, מגייס אותי רפי פלד, או קורא לי לברזני. אז אתה קיבלת פלוגה, אוקיי. עכשיו מתחיל הסיפור עם הפלוגה. מה קורה? נכון, הסיפור עם הפלוגה חוזר על עצמו, גיוס של אנשים, אימון, תוך ליווי מרחוק של מפקדת הגדוד. אני זוכר כבר, אחרי מלחמת ששת הימים, אני זוכר שהסדרה המשמעותית הראשונה הייתה בחאן אל אחמר. זה אזור איפה שהיום מעלה אדומים, העיר אדומים, מישור אדומים, זה היה שטחי האימון שלנו. אני זוכר שאת המעל של הפלוגה, אני זוכר שברזני בא לבקר אותנו, נורא נבל, עשיתי תרגיל של ירי מעל הראש, אתה שם מקחים ומקלפים ויורה לחניכי הפלוגה מעל הראש, על מנת ללמד אותם איך נשמעת אש ממול, והצליף והתח, אימון לדעתי מאוד חשוב, אבל אני זוכר שברזני מאוד נבעל, וחשב שעוד מעט כדורים נופלים בעינינו, או כדורים יוצרים נפגעים, אבל תשמע, זה הייתה תקופה כמעט בלי פיקוח על שום דבר, כל אחד עשה מה שהוא רוצה, וזה היה על גבול החוסר בטיחות. אבל אני זוכר, הפלוגה... אבל התחילה מלחמת ההתשה. תראה, בתקופה שאני יושב שם, בחאן אל אחמר, מתבצעת פעולת קראמה. זה סיפור גדול. נכון. אני לא בפעולה הזאת, אני רק באיזשהו, נשאר במקום באיזושהי עתודה, הפלוגה שלי סך הכל לא מאומנת, או בתחילת האימון של השטח, אני זוכר שהייתה אימון מחלקה ופלוגה, אבל עדיין לא קשרים, עוד לא היינו מוכנים עוד ליציאה לשטח לפעולה. אבל אני זוכר שאני הייתי שם, הייתה פעולת קראמה, לא הייתי בפעולה עצמה. הפלוגה עוברת משהו כמו 14 חודש, המגד הוא כבר חסדאי. חסדאי מחליף את ברזני, מה? מה עם מרדפים בבקעה? נכון, אתה צודק. אנחנו במשך הפלוגה או בשלב שהפלוגה כבר מאומנת ועושה פעילות מבצעית, אנחנו עושים אותה באזור יריחו, ותקופת המרדפים, ואני כמובן משתתף במרדפים, אחד המרדפים שקשורים במה שנקרא מרדף בנועימה, אני מבצע את ההסתערות הסופית עם הפלוגה שלי על אזור המחבלים, נהרגים כמו משהו כמו 6-7 מחבלים, אני זוכר שגיל דוד, אני חושב אז, קיבל כדור בישבן, לדעתי מכוחותינו, אחרי זה הוא נפצע יותר קשה, אבל... רגע, גיל דוד היה אצלך ממם או משהו כזה?
לא, גיל דוד היה עם, היה או במפקדת הגדוד, אבל הוא היה שם באזור, בקיצור. אבל פלוגה ישיבה על הקו, מרדפים, כל תקופה מסוימת, אני חושב, הייתי במרדף נוסף, שבו היה לידי גדי מנלה, ובהסתערות האחרונה על המחבלים שהיו באזור שעם שיחים רבים, אנחנו מסתערים על המחבלים, ואני לדעתי מרסיס של רימון שלנו, אני נפצע ביד, לא משהו רציני, עוד יש לי עכשיו איזה סימון קטן, לא היה שום דבר. רק אני זוכר שגדי מנלה היה לידי בזחלם, ולאחר חודשיים, משהו כזה, הוא נהרג במרדף המפורסם יחד עם אריק רגל. אני זוכר אותו אישית, בחור שכאמיס, אמיץ מאוד היה, קמבץ החטיבה, הוא למעשה גדל בגדוד 50, אבל אני נתקל בו כממפה שהוא קמבץ חטיבת הבקעה. יש לך טלפון, תשתיק אותו. כן. תמשיך. אוקיי. ממפי בתקופת המרדפים, אני זוכר את שאנחנו יושבים ביריחו, והיה המרדף הגדול שבו נהרג דורון גחמן וסטמפל. השתתפת במרדף הזה? לא, אני לא השתתפתי. מי שהשתתף זה גדוד 50 באזור הצפוני, אנחנו בכלל היינו באזור הדרומי, אבל אני רק זוכר שאת העדים מהמבצעד מגד וסמגד נהרגים, מה שאני זוכר זה קצת מקברי, אבל אני חושב שבקרב הממפה דיברנו, וואלה, עכשיו יעוף קידום פה, גם מגד וגם סמגד נהרגו, מה הממפה הם חושבים, וואה, איזה קידום הולך להיות פה, עם כל הצער וכל ההירואיות של האירוע הזה. תגיד לי, בכלל, כל עניין המרדפים, כשאתה בודק את זה היום, אתה חושב שנהגנו כהלכה, ידענו, תפקדנו כהלכה, כל השיטה הזאת הייתה שיטה נכונה, בסך הכל היא גבתה הרבה קורבנות. בהחלט, אני לא רואה שום אפשרות אחרת, אני לא חושב שהיום היינו עושים את זה בצורה אחרת, או הייתי עושה את זה בצורה אחרת. יש שם אמצעים טכניים יותר טובים, רחפנים, אפשרות לפגוע מהאוויר, אפשרות פחות לסכן את הכוחות, אבל אני חושב שהשיטה של המרדפים, של הדרכים, דרכי הטשטוש, וכל הנועל הקרב, אני חושב שהוא היה נכון, אני לא מוצא בו כרגע פגמים. גם ההסתערויות הסופיות היו בסופו של דבר די זהירות. היו מקרים כאלה ואחרים, כמו המקרה של גדי מנלה ואריק רגב, אבל בגדול אני חושב ההתקלויות הסופיות נהגנו מאוד בזהירות, תוך התקדמות זהירה ובטוחה על מנת לא לספוג נפגעים כתוצאה מטעויות. אני לא חושב שאפשר גם היום לעשות בתנאים שהיו אז בצורה אחרת. תגיד לי, למשל, אם ניקח דוגמה את האופן שבו נהרגו מנלה ורגב, לא הייתה סיבה לעמוד שם, אפשר לחסל את המחבלים בתוך המערה, לא צריך לתת להם לצאת וביציאה להרוג אותם. תראה, אני לא הייתי באירוע עצמו. כל עניין ההסתערויות היה הרבה פעמים ככה בשביל לגלות גבריות, אבל אפשר היה לחסל את המחבלים בתוך המקומות. אז זהו, מה שאני, אני לא, אני במרדף הזה כבר לא הייתי בביקה, הייתי באימון מרוכז או משהו כזה, אני זוכר שרק, מהמרדפים שאני הייתי נוכח בהם, היה מרדף אחד ביום כיפור, הגעתי מהבית למרדף, ההתקדמות או האירוע הסופי שכבר ידענו איפה המחבלים ונועל קרב אש, במקומות שאני הייתי נוכח, היה מאוד בזהירות,
ובצורה שתשמר את הכוח שלא תסכן אותו. יכול להיות ששם הייתה איזה טעות, אני לא הייתי שם וקשה לי לחוות דעה. תגיד לי, אתה זוכר את המרדף ששאול מופז שם הצליח וזה קידם אותו עד הרמטכ"ליות, אתה זוכר את העניין הזה של המרדף של שאול מופז? לא, זה לא, אני לא חושב שזה היה מרדף, אני חושב שזה היה מערב. מערב, כן, היה לו מערב. מערב בכלל בגבול הצפון. לא, זה היה בבקעה. אני לא, אני זוכר מערב, אולי זה בבקעה, אולי בגבול הצפון, אבל בעיקרון זה היה מערב שהוא בו הצטער, אני אפילו לא זוכר את הפרטים. לא. עכשיו אתה זוכר את גנדי, הרי גנדי היה אז אלוף פיקוד מרכז, והוא הצטרף הרבה פעמים, והרבה פעמים כשהוא הצטרף, הוא לפי חלק מהאנשים הוא רק הפריע, כי הוא לא נתן ממש לתפקד כמו שאנשים הבינו. אתה זוכר את גנדי משתתף במרדפים? בהחלט, הוא היה מגיע לכל מרדף. כל מרדף שאני הייתי בו, גנדי הופיע. הגיע בשלב די מוקדם וליווה את המרדף. אני לא זוכר שהוא הפריע. זאת אומרת, כל הסיפור... זה שהוא הביא אנשים, זה אני זוכר, אבל אני לא זוכר שבאיזשהו שלב הוא הפריע, או בנוכחות שלו פגע בדרך הטיפול במרדף. רגע, מה זה גרע אנשים? הוא הביא את חיים חפר וכאלה? יחד איתו? אני לא זוכר, אבל אני זוכר שהיו נלווים אליו אנשים. כן. אני קשה לזכור מי היה איתו באיזה מרדף. בסך הכל אני חושב שהייתי איתו בשניים או שלושה מרדפים. אולי קצת יותר. ומה הוא עשה במרדף? הוא היה ליד מפקד הכוח, ליווה אותו. לא זוכר או לא הייתי נוכח בזה שהוא התערב או משהו כזה. רגע, איך ראיתם את זה באופן חיובי שמצטרף? בהחלט, בהחלט, בהחלט ראיתי את זה באופן חיובי, לא ראיתי את זה באופן שלילי. הוא היה בא והיה נצמד לחפק שניהל את המרדף ועקב אחריו מקרוב. טוב, אז הנה סיימנו, אוקיי, אז בוא נחזור עכשיו אחרי שטיפלנו במרדפים, מה קורה אחר כך? למעשה אני ממשיך בשגרת הפלוגה, אימונים מרוכזים, וזהו, אני זוכר שמשם, מהפלוגה, למעשה אני יוצא לקורס מ"פ. אחרי שתי פלוגות אני יוצא לקורס מ"פים שכבר אז היה בחווארה וליד שכם, ואני מסיים קורס מ"פים ומתמנה למעשה לסמגת בגדוד 890. לא, אני לא מתמנה לסמגד, אני מגיע לדעתי לבח. אתה נעשה מפקד בסיס הכיוונים. עוד לא מפקד, אני מגיע להיות הסגן בבח 35, שזה בערם. ומשם אתה מגיע ליום הכיפורים. לא, עוד לא. כן. אני סגן מפקד בבח, ולאחר תקופה של משהו כמו 3-4 חודשים, מי שמפקד אז של הבח הוא יעקב דביר, שלמעשה מוחלף על ידי עמוס ירון. כן. עמוס ירון מתמנה לאחריו, ועם עמוס ירון, שאני סגן שלו, אנחנו עוברים למחנה סנור, ואני זוכר את התקופה שאני עושה בסיורים במחנה סנור, הוא קובע איפה יהיו הפלוגות, מה יהיה ואיך יהיה. ולמעשה אני סגן של עמוס ירון במשך משהו סביבות חצי שנה, ואני זוכר את הפלוגות הראשונות של סנור, את האימונים, את הקמת המחנה וכל מה שקשור בזה. אני
זוכר פרט פיקנטי, שהיה שם איזה מין אולם שאני חשבתי שהוא מתאים להיות אולם למשחקי סקווש. אני בעזה, שהיינו בעזה אחרי מלחמת ששת הימים, היה שם מגרס סקווש ולמדתי סקווש, אמרתי שמה יש פה מגרס מתאים, יכול להיות סקווש, משחק הסקווש, ולמעשה בעזרתו של גנדי, שהוא מאשר אותו, אנחנו בונים את את המתקן הזה או את המגרש הזה ומשחקים שם קצת. אבל משם אני עובר לפום. כן. אני הולך לקורס פום, שהיה כמו היום בגלילות, המפקד או המפקד הקורס שלנו זה והוא שהיה ראש אמן. ברוכים לי השמות. בקיצור, כן, יהושע סגי. כן. יהושע סגי שבא בכלל מאמן והיה במודיעין. אני מתחבר איתו מאוד. כלומר, הוא בשפה שהייתי מסתכל, הוא סימן אותי לטובה. הוא ראה ביכולות של הניתוח, של ההבנה הטקטית, הוא ראה בי הרבה יתרונות, ואני חושב שהוא די טיפח אותי בקורס, אבל אני זוכר שהיה קורס נתן משהו כמו חצי שנה, לימודי ערבית, לימודים אקדמיים, אני אבל מסיים... כמה שאני יודע, בקורסים האלה, בפום, בין היתר דובר על זה והיה אם תהיה מלחמה, ואם המצרים יצלחו את תעלת סואץ, ותמיד דובר שאנחנו ננפנף אותם בקלות. אתה זוכר תרגילים כאלה בקורס, בפום? בהחלט. זה לא רק בקורס, בכלל, אחרי מלחמת ששת הימים, רווחה... הדעה או התחושה שהם לא אויב מספיק רציני, ננפנף אותם, והיה זלזול גדול בצבא המצרי, והנה חטפנו את זה במלחמת יום כיפור. אבל בהחלט אני זוכר את הלך הרוח בצבא, שראה בצהל כוח כל יכול, ושאף אחד לא מסוגל לאיים עליו, ובהחלט הייתי שותף, או הייתי בתקופה שהיה, הדעה הזאת רווחה גם בקורס, גם בדיונים, ובהחלט השאלה שלך היא במקומה. אבל אני מסיים את קורס פום, ולמעשה מתמנה לסמגד של מתן וילנאי, תן לי רגע, כן, סמגד של מתן וילנאי, אני מלווה אותו באימונים ובתעלה, ולמעשה אני לאחר תקופה מסוימת ב-73, תחילת 73, אני מתמנה למפקד סנור, כלומר אני חוזר לסנור. בוא נעצור פה, כי פה אנחנו מגיעים למלחמת יום הכיפורים. בוא נעצור פה ונמשיך תכף מיד הלאה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.